Slováci jsme od rodu slovenskému národu. משה אלפנט נולד ב-1918 בכפר קטן בחלק הצפוני של הונגריה. על החבל עברו תהפוכות גיאופוליטיות במאה השנים האחרונות מאז מלחמת העולם הראשונה. היום שייך חבל ארץ זה לרפובליקה הסלובקית. בגבולות סלובקיה של מלחמת העולם השנייה חיו כ-140 אלף יהודים. אני נולדתי בשנת 1918 כאמור, וגרנו בכפר קטן, באותו הכפר שהסבא מצד אמי גר בו, והייתה עוני גדול. מוצאו של משה ממשפחה יהודית חילונית עם רקע של יהדות מסורתית חסידית. הוא התחנך בחברה ערב תרבותית. ולא הרגשתי שום אנטישמיות מיוחדת. בבית המשפחה דיברו נוסף על סלובקית, גם הונגרית ואף גרמנית. משה למד בחדר, ואחר כך המשיך בבית ספר תיכון עברי בעיר מונקאץ', שם הייתה פעילות רבה ותוססת של התנועות הציוניות, והבולטת בין תנועת השומר הצעיר שמשה הצטרף אליה. אחרי שישה שבועות שכבר קשקשתי קצת עברית, הצטרפתי בהשפעתו של אותו משה בן דוד לתנועת השומר הצעיר. כשמשה סיים את בחינות הבגרות, עבר ללמוד פילוסופיה ותיאולוגיה באוניברסיטת פראג, אך ב-1938, בתום שנתיים, לאחר סיפוח הסודטים לגרמניה והתפוררות צ'כוסלובקיה, נאלץ להפסיק את לימודיו. משה עבר לעיר ברטיסלאבה, בה ישבה ההנהגה הראשית של השומר הצעיר. ב-1939, הגרמנים העניקו לסלובקיה מעין אוטונומיה, העלו לשלטון ממשלת בובות שפעלה תחת השפעתם. ב-1940 הוקם היודנראט, שנקרא מרכז היהודים. בינואר 41, כמו כל יהודי טוב וצעיר, גויסתי לצבא הסלובקי, אבל לא לצבא ממש, כי יהודים לא יכלו ללכת לצבא כבר, אלא לפלוגות עבודה. ב-1941 גויס משה לפלוגה של עבודות כפייה. המצב התחיל להחמיר במרץ 1942, התחיל הגירוש הסלובקי באופן רשמי. ב-1942 החל גירוש היהודים מסלובקיה למחנות המוות. התנועות הציוניות החלו להתארגן במחתרת. משה עבד באותה תקופה אצל נוטריון, לקח ממשרדו בגניבה תפסים ריקים של תעודות שונות והעמידם לרשות המחתרת. זאת הייתה למעשה הפעולה המחתרתית הראשונה שלו. מבין המדינות שהיו תחת שליטת גרמניה במלחמת העולם השנייה, סלובקיה הייתה מן הראשונות שממנה גורשו יהודים למחנות ההשמדה. הגירוש נערך ב-1942 ונמשך כחצי שנה, במהלכו גורשו 58 אלף יהודים. רבים מהם נשלחו ישר למחנה ההשמדה אושוויץ. מועצת תנועת השומר הצעיר בעיירה נובה מסטו נד והום הייתה נקודת המפנה בפעילותו של משה והמחתרת החלוצית כולה. המועצה התקיימה ב-31 בדצמבר 1943 והדיונים נמשכו כל הלילה. באותה מועצה הוחלט כך שרפי בן שלום ואני, שהיינו ממנהלי הקבוצה, עוברים להונגריה מטעם התנועה. באותה מועצה הוחלט עוד שחברים שאינם דוברי הונגרית הצטרפו למרד הסלובקי וילחמו עם נשק ביד נגד הגרמנים. יש הרבה מאוד חברי תנועה בסלובקים בהונגריה. הם נמצאים בסכנה במצב קשה מאוד. צריך להגן עליהם, צריך לשמור עליהם. והפרידה מההורים והאחיות, זה לא היה דבר פשוט. משה לא גנב את הגבול להונגריה לבדו. הנהגת התנועה הטילה עליו לקחת איתו שתי פליטות מפולין, מגטו בטזין. משה הושיב אותן ברכבת שנסעה לבודפשט. הוא עצמו התיישב במרחק מה מהן ושמר עליהן בעת ביקורת הדרכונים. פליט שבא לבודפשט, לא מכיר את העיר. אז אומרים לו, איפה ניפגש? על יד הבזיליקה, על יד הפרלמנט, מקום גדול וחשוב שאנשים יכלו לדעת, לזהות אותו. הונגריה הייתה בעלת בריתה של גרמניה במלחמה, וצבאה נלחם בצד הוורמאכט הגרמני בחזית המזרח נגד הצבא האדום.
יהודי הונגריה חיו בשלווה יחסית, אמנם הוגבלו זכויותיהם, אך יכלו לקיים חיי תרבות, חברה ודת סדירים. אך התברר עד מהרה שתחושת השלווה מוטעת מאוד. בוגרי תנועות הנוער החלוציות בהונגריה שמעל גיל 21 גויסו לפלוגות לעבודות כפייה. את החלל הריק שנוצר מילאו החברים הצעירים ואנשים שבאו מסלובקיה. הוחלט באופן רשמי על מחתרת והוקמה מפקדה. המפגשים הראשונים האלה שהיו כאן מאות אחרים היו בית ספר לחיות במחתרת. לי היה מורה, קראו לו מימיש, יצחק הרבס, הוא היה, אני קראתי לו מר מחתרת. הוא היה המורה למחתרת, לימד אותנו חבר'ה איך לנוע, שהשוטר לא יעקב אחריך או שיעקב אחריך, לאן להסתלק, איך להשתמש בנייר, איך להוציא את הנייר מהכיס כדי שאתה לא תהיה חשוד, שידיים שלך לא ירעדו, איך אתה מתייצב אצל השוער של הבית, שאתה צריך להראות לו את התעודה של כניסה לבית. למשה נודע כי פולנים נוצרים שנמלטו מפולין, הנושאים תעודת פליט פולני, חיים בחופשיות בהונגריה ואפילו מקבלים תמיכה כספית חודשית. הוא החליט להשיג לעצמו זהות פולנית. ועשיתי לי תעודה על שם מיכל סולסקי, הוכרתי כגוי פולני לכל דבר, וקיבלתי מממשלת הונגריה כל חודש סכום כסף, ותעודה. האווירה בבודפשט בחודשים ינואר, מרס, לפני כניסת הגרמנים, הייתה מצד אחד אווירה אופטימית, כי כל אחד האמין בזה שהגרמנים עוד מעט יפסידו את המערכה ואירופה תשתחרר. תפקידו הראשון של משה היה לארגן ולהדריך את חברי התנועה שגנבו את הגבול והגיעו מסלובקיה לבודפשט. ארגנו את החברים שלנו שגרו בכל מיני מקומות בעיר, בכל מיני אזורים, כדי לתת להם כסף, לטפל בענייני העבודה שלהם, לתת להם כרטיסי מזון. משה וחבריו בתנועת השומר הצעיר ידעו על גירוש היהודים שהיו תחת הכיבוש הגרמני, ולאחר זמן הודע להם גם מה עלה בגורלם. הם התגייסו כדי להזהיר את הנותרים בפרובינציות מפני הסכנה המתקרבת. היו התלבטויות לגבי דרכי הפעולה. היו כאלה שצידדו בדרך הלחימה, כפי שנהגו צעירים יהודים בארצות הכיבוש הגרמני. המתנגדים טענו שמפלת הגרמנים ודאית והמלחמה קרובה לקיצה, ובהונגריה יש להתרכז בהצלת יהודים. מה עוד? שהונגריה היא ברובה ארץ מישורית. אין בה יערות גדולים, אין בה ביצות, אין בה הרים בהם ניתן למצוא מחסה ולהילחם נגד הגרמנים. והאוכלוסייה ההונגרית עוינת ליהודים. עמדתם של ראשי הקהילה היהודית בהונגריה היוותה קושי נוסף. מנהיגים אלה דגלו בציות להוראות של הגרמנים, בטחו בשליט הונגריה הורטי, ואף האשימו את אנשי המחתרת החלוצית שהם מעוררים פאניקה מיותרת בקרב ציבור היהודים. אז התחלנו בעצם לפתח את הטכניקה של זיוף, כי הדבר הראשון שהיו צריכים לזייף זה היה אותה תעודת השמה. צעירי התנועות החלוציות ניצבו בפני שאלות מוסר עליהן איש לא הכין אותם. לפתע הם נאלצו להתמודד עם שאלות של חיים ומוות. הייתה אבל לפנינו בעיה, האם מאוחר יותר, האם קידוש השם או קידוש החיים. ואנחנו בהחלט החלטנו מטעמים שונים, אחרים, גם קידוש החיים, ולא קידוש השם. התחזית השחורה התגשמה עד מהרה. ב-19 במרס 1944, הצבא הגרמני נכנס להונגריה כצבא כובש, וזאת הייתה תחילת שואת יהדות הונגריה. כחמישה שבועות לאחר מכן, החל גירושם של יהודי הפרובינציה למחנות המוות. יהודי בודפשט רוכזו בבתים מסומנים בכוכב צהוב, וחיכו לגורלם. במפקדת המחתרת הוחלט על בונקריזציה, שפירושה מציאת מקומות מקלט לאותם צעירים שמסיבות שונות מסוכן היה שהסתובבו ברחובות. אני, כפי שאמרת, התפניתי במפקדה כמונה על בונקריזציה. ואני החלטתי לקחת את זה ברצינות.
אך עד מהרה הבין משה ששיטת הבונקרים עלולה לסכן את המסתתרים בהם יותר מאשר להציל אותם. הוא הביע התנגדות נחרצת ומנומקת בפני המפקדה ופרש מטיפול מעשי בבונקריזציה. גירוש היהודים למחנות המוות נוהל על ידי אדולף אייכמן והתבצע על ידי הז'נדרמריה והמשטרה ההונגרית. ב-15 במאי החל גירוש יהודי הפרובינציה לאושוויץ. התקדמותו של הצבא האדום לגבולות הונגריה העץ את גירוש היהודים, ועד יולי 1944 גורשו במשך 7 שבועות כ-450,000 יהודים שרובם הושמדו. חברי המחתרת יצאו מבודפשט אל ריכוזי היהודים בפרובינציה כדי להזהירה מן הצפוי להם. הם הביאו איתם תעודות מזויפות וכסף. לפעולה זאת הייתה הצלחה מועטה, משום שחלק מהצעירים היהודים לא רצו לעזוב את משפחותיהם. מאוחר יותר, בקיץ 1944, עסק משה בהברחת יהודים דרך הגבול הרומני. מבצע זה כונה בפי כל בשם העברי טיול. ברומניה ניתן היה להגיע לנמלי הים השחור ומשם לארץ ישראל. בכיוון שהעניין הזה של הטיול היה אז בשפל המדרגה, הטילו עליי לעסוק לארגן מחדש את הטיול. טיול מורכב משני אלמנטים. א', מקביעת האדם מי הולך, הוא צריך להיות מוכן. אז זה לא כל אחד מוכן, היו אנשים שאמרו שזה מסוכן. הכנת האיש, להכין בשבילו את הניירות המתאימים למטרה הזאת, להסביר לו איך הוא צריך להתנהג, ולתת לו קצת כסף. אז אם למשל יום אחד יפה ישבתי בפארק אחד עם איזה חניך שלנו, פריט מפולניה, ותדרכתי אותו ונתתי לו כסף, ומול על איזה ספסל קטן ישבה אמא שלו והיא צעקה, יצק, תבקש יותר, תבקש גם בשבילי וכל מיני דברים כאלה, וזה היה איזה דו שיח בין שני ספסלים. אז ניגש אליי איזה אחד עם כובע בלשים כזה ואומר, חבר'ה, לא כאן, זה לא המקום, אל תעשו את זה כאן במקומות כאלה ציבוריים. זאת אומרת, להראות כמה שזה היה דילטנטי, ילדותי, אבל לא הייתה ברירה, גם לא היינו מומנים, היינו מסתערבים חדשים לגמרי. יושקה גר במעון הנערים בזלדמלי עם עוד 80 מחבריו. יום אחד הודיעו לו שהגיע תורו לצאת לטיול. יושקה נשלח לפגוש את האיש האחראי על הטיול בגן האקדמיה. משה ישב על אחד הספסלים והחזיק בידו עיתון מקופל. זה היה הסימן המוסכם ביניהם. קח את התעודות שלך ולמד אותן היטב, אמר משה ליושקה. הנה גם 100 פנגל לכרטיס רכבת ולהוצאות אחרות. אני נותן לך עוד 20 דולר, שתוכל להשתמש בהם כאשר תגיע לרומניה. יושקה היה מופתע ונרגש. הפעולה הייתה מסובכת, משום שזה לא רק היה צריך לארגן הברחת האנשים אלה מעבר לגבול, אלא היה צריך לעשות את כל הלוגיסטיקה שקשורה בכך. זאת אומרת, לצייד אותם בניירות מתאימים, לתת להם כסף, לקנות את הכרטיסים, ללוות אותם. ברכבת אינך מכיר אף אחד, גם אם אתה מכיר, הסביר לו משה. גם אני אהיה ברכבת. אני נותן לך פתק לגבי מקום המפגש והוראות נוספות. שנן אותם ואשמד את הפתק. אז אנחנו העדפנו להעביר אנשים לרומניה, כי זה פשוט היה יותר פרקטי, יותר קל היה להגיע עוד לקונסטנציה, לנמל. אל תשכחו דבר אחד, היו קצת יהודים ברומניה. הייתה הסתדרות ציונית, זאת אומרת, אנשים נקלטו באיזה שידעו, הייתה להם כתובת ללכת למקום מסוים, הסתדרות הציונית, ושם אפשר היה לקבל אוכל, ושם אפשר היה לקבל תעודה וביגוד וקצת כסף, להעביר אותם לבוקרסט ומשם לקונסטנצה. זה הדבר הזה פעל. במסגרת הטיול עברו לרומניה באמצעות תנועות הנוער אלפי יהודים שחייהם ניצלו בזכות זאת. היו לא מעט כישלונות. היו אנשים שנתפסו ונכלאו. כל הסיפור הזה, זה נשמע היום כמו אגדות, אבל זה הכל היה כמעט תלוי על בלימה, כי שום דבר לא היה קבוע, וכל יום היית צריך לעשות אימפרוביזציה אחרת. בחודש אוגוסט פסק מבצע הטיול, מכיוון שרומניה החליפה צד ופתחה במלחמה נגד גרמניה והונגריה. הגבול הפך לחזית.
אין ספק שפעולתם של משה וחבריו פתחה את הדרך לעלייה לארץ. מה הביא את חברי תנועות הנוער החלוציות לסכן את נפשם ולעסוק בפעולות הצלה? הרי לא קיבלו הוראות מהנהגת היישוב ואף לא מראשי תנועותיהם בארץ. התשובה היחידה לשאלה הזאת היא החינוך שקיבלו בתנועותיהם הוא שהביא אותם לפעול. היו אלה הערכים שהתחנכו עליהם, ערכים שכללו אחווה, עזרה הדדית והכרה ציונית ויהודית עמוקה. ערכים אלה הביאו צעירים להשליך נפשם מנגד ולהיות שומרי אחיהם. אחת הדילמות הקשות ביותר שהתלבטנו בהן הייתה באמת זאת. מותר לך להציל את אחותך יותר, אם יש לך אפשרות אחד להציל את אחותך או את מישהו אחרת, מי אתה מציל? ושאף אחד לא יטשטש את זה, את אחותי ואת הקרוב אליי יותר. ולנו כתנועה היה שיקול נוסף, חבר תנועה, איש שאפשר להפעיל אותו, איש שאפשר להעביר אותו ארצה, אבל הייתה החלטה מאוד מאוד ברורה מיה, זה חבר תנועה, זה איש צעיר, זה עוד יש לו עתיד, הוא יכול לחיות, הוא יכול להיות פעיל, יכול להציל אנשים אחרים. שליט הונגריה הורטי, בראותו שגרמניה עומדת להפסיד במלחמה, חיפש דרכים כדי להפר את הברית עמה ויצר קשרים עם בעלות הברית, אנגליה וברית המועצות. היטלר ידע על כוונותיו. ב-15 באוקטובר 1944, הגרמנים סילקו את הורטי והעלו לשלטון את פרנץ סלאשי, מנהיג מפלגת צלב החץ הפשיסטית. אז החלה תקופת האימים. כנופיות צלב החץ החמושות השתוללו ברחובות בודפשט. אלפי יהודים נרצחו בבתיהם, ברחובות, ונורו על מימי נהר הדנובה. בנובמבר נשלחו 52 אלף יהודים במסע רגלי שנקרא מצעד המוות לעבר גרמניה. בית הזכוכית עמד ברחוב ודס 29, בו מצאו מקלט כ-3,000 יהודים תחת חסות שוויץ באמצעות סגן הקונסול קארל לוץ. בית הזכוכית שימש מרכז לפעילות המחתרת, ממנו יצאו שליחים אל רחבי העיר כדי לחלק תעודות חסות מזויפות ליהודים בבתים מסומנים ובגטו. תמיד הייתה הבעיה הזאת של מה לגלי יותר ומה לגלי פחות. הרי כל הבלוף הזה, בית החסות הזאת היה בלוף אחד גדול, זה לא היה לגלי. אבל באו אלינו בטענות שאנחנו עושים פעולות בלתי לגליות, כי שלנו היו עוד יותר בלתי לגליות. כל יהודי שהייתה בידיו תעודה כלשהי הרגיש בטוח יותר. תעודות החסות, השוטספסים, הוצאו מטעם המדינות הניטרליות, שוויץ ושוודיה. תנועות הנוער זייפו אלפי תעודות חסות וחילקו אותן לכל מי שביקש. שוטספסים מקוריים או מזויפים הצילו חיים. ולכן משה קראוס התנגד וכל הבית הזה התנגד לשוטספס, שהוא חשש שהוא מסכן את אלה שיש להם שוטספס אמיתי. ואנחנו אמרנו, יהודי זה יהודי, שוטספס זה שוטספס. המחשבה הזאת שיהודי חיים כהן הוא טוב בדיוק כמו יוסף כהן, אם יש לו שוטספס כזה עם חתימה כזאת או חתימה אחרת, זה היה רעיון טבעי. כל אחד יזדקק לנו, כל אחד היה איזה משפחה שצריך לראות, ואיזה כתב חסות, ואיזה מסתור, כל יהודי. הם ידעו שהבחורים הציונים האלה הם יכולים לסדר את הכל, הם מינו בנו וסמכו עלינו ואני יודע מה, מפלט. כל מה שחלקו אנשי המחתרת, תעודות, כסף ומזון, ניתנו ללא כל תמורה. הופעתם של אנשים צעירים אלה בעיני היהודים היוותה עידוד שאין לשער את ערכו. עכשיו, למה אתה צריך כסף? הכסף הכי גדול הוא לקיום אנשים. אנשים שנמצאים במחתרת, הם צריכים לשלם שכר דירה, כי הם לא בבית והם לא בביתם, והם צריכים לאכול, להתקיים, והם לא יכולים לעבוד, והם לא יכולים להתפרנס. גם בכלל היה מעט אוכל, אבל לא היה מה לאכול. לא היו כרטיסי מזון, הוא לא היה אוכל. היית צריך לתת לאנשים, לפעילים, איזשהו תקציב לקיים אותם. חברי תנועות הנוער הציוניות פעלו במשותף ובנפרד במטרה להציל יהודים שהיו נתונים בסכנת חיסול על ידי בריוני צלב החץ הפשיסטית. רבים מן החברים שילמו בחייהם ובחירותם, אבל הם הצליחו לטעת בנרדפים תקווה, ולהיות שומרי אחיהם. אלפי ילדים יהודים יתומים שהוריהם נרצחו או גורשו נשארו ללא בית וללא השגחה. המחתרת החלוצית בעזרת הצלב האדום הבינלאומי נחלצה לעזרת ילדים אלה.
המבצע כולו נוהל תחת חסותו של אוטו קומוי, נשיא ההסתדרות הציונית בהונגריה, שמונה על ידי הצלב האדום הבינלאומי למנהל המחלקה לטיפול בילדים יהודים יתומים. הוקמו עשרות בתי ילדים. מנהלי בתי הילדים והמדריכות היו חברי תנועות הנוער החלוציות. בעצם הרעיון של בתי ילדים נולד בצורה די דומה כמו כל יתר הרעיונות, כמו העניין של הקונסוליה השוויצרית והעניין של הרכבת של ברגן בלזן. זאת אומרת, יצירת איזה דגם בחסות בינלאומית שיש עליו איזושהי הגנה. התפתחו שם חיים נורמליים של תנועות ושל קבוצות ושל חינוך ושל שירה ושל ויכוחים ואידיאולוגיים בלי סוף. משה פעל בעיקר ממרכז הצלב האדום הבינלאומי ברחוב מרלג. הוא עבר מבית ילדים לבית ילדים כדי לעודד ולעזור ולדאוג לציוד ולמזון. המנגנון שלנו באותה תקופה באוקטובר היה משומן כבר להפליא. זאת אומרת, כבר לא הייתה בעיה שלא צריך להשיג נייר כזה או נייר כזה, צריך... אנחנו ידענו את הדברים האלה, היינו מאומנים באופן יוצא מהכלל. משה רצה להשיג דרכונים אמיתיים ולא חשוב מאיזו מדינה. בעזרת קשרים הצליח להתקבל לפגישה אצל שגריר סלובקיה הפשיסטית. אדוני, פתח משה את דבריו, שמי מיכאל רייץ ואני אזרח סלובקיה. השתתפתי במרד הסלובקי ולאחר שהוא דוקה ברחתי להונגריה. השגריר זז על מקומו באינוחות. ברור לי את מי אתה מייצג, המשיך משה דבריו, ובכל זאת באתי לבקש את עזרתך. אתן לך אישור שאתה פליט מטעמים פוליטיים, אמר השגריר. אמרתי, אדוני השגריר, דרכון נאנסן אינני מוכן לקבל, אני רוצה לקבל דרכון סלובקי. השגריר הופתע. בסדר, תקבל, חזור בעוד שעה. אדוני, המשיך משה דבריו, הרי המלחמה הזאת תיגמר, הנה הרוסים כבר עומדים כאן. אני דיפלומט ולא איש פוליטי, השיב השגריר. אדוני, המשיך משה דבריו, אני לא לבד, רבים מחבריי מסתתרים בבודפשט ללא תעודות. מה רצונך? שאל השגריר. אמרתי לו, אדוני השגריר, עכשיו יש לי דרכון, עכשיו אני רוצה מכה עוד דבר אחד קטן. אני רוצה מכה 10 דרכונים בלנק. אני חושב שהוא מתמוטט, השגריר הזה. אני קיבלתי, נדמה לי, 40 דרכונים סלובקיים במשך הימים הקרובים. בסוף דצמבר 1944, היו עדיין בבודפשט עשרות אלפי יהודים שתנועות הנוער החלוציות פעלו במרץ לעזור להם, לספק להם מזון ולהציל אותם. באותה התקופה נתפסה מעבדת הזיוף של המחתרת, ומיקי לנגר, אברי פייגנבאום ודוד גור נתפסו והובלו למפקדת צלב החץ. מיקי לנגר עונה למוות, ואילו חבריו שעונו קשות הובלו לבית הסוהר הצבאי המרכזי, בו היו כלואים רבים מחברי המחתרת. ב-25 בדצמבר הוצאו האסירים אל חצר בית הסוהר, וקצין הונגרי שהתייצב מולם החל לקרוא שמות. הוא ציווה על בעלי השמות לצעוד קדימה, אך אלה נשארו עומדים על מקומותיהם. היה ברור להם שהקרואים עומדים בפני הוצאה להורג. לפתע קרא הקצין בשמו של רפו שטיבור. היה זה שם בדוי של דוד גור, בעת שגר בדירה אחת עם משה. דוד הבין מיד שמשה עומד מאחורי הפעולה וצעד קדימה. חבריו עשו כמותו. הקצין ההונגרי, ששוחד על ידי חברי המחתרת, הוביל את האסירים למקום מבטחים, בו חיכו להם משה, רפי בן שלום ופרץ רבס. הקצין חזר על מעשהו גם למחרת, ובעזרתו שוחררו למעלה מ-120 אסירים. היו איזה 80-90 אלף יהודים בגטו הזה. אנחנו חשבנו שזה ציבורי, אנשים שיש לו סיכוי להינצל. ואומנם הוא ניצל. והייתה בעיה קשה מאוד מאוד של הספקה, של מזון, כי הם הפקירו אותם, היו עשוי להם לצאת בכלל, בלבד זה שאיש לא דאג לאוכלוסייה הזאת, בלבד זה בודפשט הייתה עיר נצורה. במסגרת הסכם עם הגרמנים, יצא מהונגריה לכיוון שוויץ רכבת הוועדה לעזרה והצלה. נציגי היישוב היהודי בארץ, הצנחנים חנה סנש ויואל פלגי, ניסו לסייע ליהודי הונגריה, אך ללא הצלחה. מכל הגויים שעזרו ליהודים בהונגריה,
האדם הגדול ביותר היה שרל לוץ, הקונסול השוויצרי. והוא פעל ללא אישור או בניגוד לאישור ממשלתו, כאשר הוא ידע במפורש שאת האמצעים הלגליים שהוא רשאי להשתמש בהם, אנחנו בחסותו. הפכנו לדבר בלתי לגלי. המחתרת החלוצית שהורכבה מתנועות הנוער החלוציות הצילה עשרות אלפי יהודים. פעולותיה כללו נסיעות לפרובינציות כדי להזיר את היהודים מן הצפוי להם, זיוף תעודות, הברחת יהודים אל עבר הגבול לרומניה, הקמת בתי ילדים והספקת מזון לריכוזי יהודים. אם אמר לך מישהו שהייתה בזה איזה רוח של משובה, אז אני לא הייתי קורא לזה משובה, אבל הייתה בזה איזה רוח של, ממזירים צעירים שאומרים אנחנו נראה להם, אנחנו דווקא נציל יהודים. מלבד זה שרצית להציל נשים. בהתמודדות הזאת אנחנו אמרנו אנחנו מוכרחים לגבור עליהם. שלא גברנו עליהם כמובן, כי לא הצלנו 600 אלף יהודים שגורשו בערי השדה במשך 6 שבועות. בשואת יהדות הונגריה נרצחו כ-600 אלף יהודים. ב-18 בינואר 1945 שחרר הצבא האדום את פשט, והיהודים שנותרו בחיים נשמו לרווחה. אולם, המשימות של המחתרת החלוצית עדיין לא תמו. היה צורך לדאוג לאלפי ילדים יתומים ששהו בבתי הילדים. ב-17 בחודש ינואר ראינו את החייל הראשון מהצבא האדום. כמובן שהשמחה הייתה גדולה מאוד. בודפשט נכבשה על ידי הצבא האדום אחרי מצור ממושך על העיר. העיר הייתה הרוסה ומורעבת. תנועות הנוער המשיכו בפעולות ההצלה גם לאחר גירוש הגרמנים ונפילת משטר האימים של סלאשי. היה עליהם לדאוג לילדים ששוכנו בבתי הילדים. לפגישה עם הצבא המשחרר היו פנים לכאן ולכאן. אנחנו פגשנו צבא מתפרע, משתולל, סובל, רעב, קרוע. באמת, בבלויים הם היו, ומורעב מכל הבחינות, ופחדנו מהם. באחד הימים הראשונים אחרי השחרור, הזיקו את משה אל מחסן המזון של התנועה, בו היה מרוכז מזון עבור בתי הילדים. הרוסים פרצו למחסן ושודדים אותו. משה רץ אל המחסן, ומצא שם את שומריו צמודים לקיר, כשידיהם מורמות למעלה, ושלושה חיילים רוסים בפיקוחו של סרן, מעמיסים את המצרכים על מסעית. משה איבד את השתונותיו. התנהגות הצבא הנערץ עליו, שגונב, שודד ואונס, פגע בו עמוקות. וישר ניגשתי לקפיטן הזה, הוא לא הבין מה זה המשוגע הזה פה, ואני אמרתי, תפסתי אותו כאן בחוץ אותו, אמרתי, אתה קומוניסט? ואז הוא הוציא לי תעודה מהכיס, הוא הראה לי תעודה של קומסומול. פעם הראשונה בחיי ראיתי תעודה של קומסומול, הוא אומר לי, ואז אני אומר לו ברוסית, תשמע, זה מזון של ילדים יהודים שהורבו על ידי הנאצים, ואתה לוקח להם את המזון, אתה קומוניסט? זה שלא הרג אותי, אני לא מבין עד היום הזה. השוד נפסק ומחסן המזון של הילדים ניצל. כעבור כמה ימים הלכו משה ואפרה ברגל קילומטרים רבים לפרוור של הבירה אל מפקדת הצבא האדום, בבקשה להעמיד רכבת כדי להסיע את הילדים מבתי הילדים לכפרים מחוץ לעיר הבירה, בהם ניתן היה להשיג מזון. הם הסבירו לגנרל הסובייטי מה רצונם, ולאחר בירור קצר הורה הגנרל לאחד מסגני האלופים להפריש רכבת להסעת הילדים. הפקודה בוצעה למרות המחסור החמור ברכבות. הילדים הועברו לאזורים הכפריים, ובעיית הזנתם נפתרה. חברי המחתרת הציונית דאגו לכך שילדים אלה יעלו לארץ ישראל. אני זוכר את ה-1 במאי 1945, איזו חגיגה אדירה שאנחנו כבר כתנועה השתתפנו בה. השתתפנו ב-1 במאי, וכמה חודשים אחרי זה, כתנועה. הייתה תהלוכה אדירה, וסמוך לזה תלו אנשים ברחוב. משה עלה לארץ ב-1946 עם רעייתו טובה דיאמנט, אף היא פעילת המחתרת, והצטרף לקיבוץ העוגן.
תחילה עבד בחקלאות ואחר כך ניהל את מפעל הגומי של קיבוצו. הוא היה חבר הנהלת קור ואחר כך נספח לענייני כלכלה במזרח אפריקה. הוא כיהן בתפקידים ציבוריים רבים. נולדו לו שלושה בנים, אברי, יובל ועמי. בנו הבכור אברי נספה בתאונה. משה נפטר ב-2006. יכול מישהו להגיד לי, תראה, זה לא עסק כל כך גדול שמישהו נתן למישהו ניירות והציל אותו, אז מה? אז זה איך אפשר לכתוב שירים? אז זה אי אפשר לכתוב שירים, זה נכון, אבל אפשר לכתוב שירים על זה שאנשים תחת בתוך התנאים האלה של סיר הלחץ הזה של הנאציזם וסכנת הקיום היומיומית ידעו להפעיל את ההשתונות שלהם, את השכל שלהם ואת האומץ שלהם אם היה, וידעו להיות פשוט בני אדם. זה לא דבר כל כך קטן. כי מה שקרה על ידינו, אני חושב שהסלובקים והפולנים וההונגרים הפסיקו להיות בני אדם. הם לא היו בני אדם. כאילו הם היו בני אדם, הם היו איתנו ביחד מנסים למנוע את השואה. אנחנו היינו בני אדם.